טוב, טוב. היום זה, אתמול זה היה ב8 לפנות בוקר, היום זה ב9 לפנות בוקר. אז קודם כל, עבוד על המאמץ. והאמת שב8 בבוקר נפסקה המוזיקה, ואז התעוררתי. אבל אני נמצא פה באשרם כבר איזה 4-5 ימים, ויש פה איזה סטיקר שראיתי אנשים מסתובבים, לא זוכר בדיוק מה כתוב עליו, הולך משהו בסגנון של לא צריך לדאוג, השינוי קורה מעצמו. ראיתם את הסטיקר? זוכרים בדיוק מה היה כתוב עליו? מישהו יכול לעזור לי? לנשום, יפה, בדיוק. אז בואו ננשום והשינוי יקרה מעצמו, או כמעט מעצמו, ואני אסביר. אז למי שהיה בסשנים קודמים שלי מכיר, אם לא, אני אציג את עצמי עוד פעם. מיקי אקשטיין, בן 44, בזוגיות מעל 20 שנה, 3 ילדים, איש מחשבים. ויחסים פיזיקליים זה הדרך שלי לראות את העולם. אני מציג אותה בכמה ספרים וסדרה של 4 הרצאות. דיברנו על זוגיות, שמדברים מי זה הבן זוג שלי, כשזוגיות זה לא רק מול הבן זוג, זה גם מול הבוס בעבודה, זה מול הגוף שלי, זה מול הרבה דברים אחרים, חברים טובים. יחסים זה הדרך להתנהל בזוגיות, זאת אומרת, איך לגרום לזוגיות הזאת להישאר ולהיות טובה לאורך שנים. אתמול דיברנו על איזון, איך מאזנים את החיים שלנו, זו הרצאה הרבה יותר ארוכה והרבה יותר גדולה שמבחינתי שווה ספר שלם, אבל נגענו בקצה המזלג איך לאזן את החיים בין קריירה ועבודה, ולראות האם באמת מה שאנחנו אומרים שחשוב לנו זה באמת איפה שאנחנו שמים את הזמן שלנו. והיום אנחנו נדבר על שינוי. איך עושים שינוי? מה זה שינוי? אז למה אתם פה? למה באתם? מה אתם רוצים לשמוע? לא, אבל באתם, ראיתם טייטל שיווקי, מחירתי, מגניב כזה, יחסים פיזיקליים שלאף אחד אין מושג מה זה אומר, שינוי, כן. אוקיי. אוקיי, אני מקווה שאני אצליח לתת לך לפחות את הכיוון, אם לא את התשובה המלאה. עוד, תעזרו לי, תכוונו אותי, כן. באיזה מישור? אוקיי. איך קוראים לך? עדי. אז עדי אמרה שהיא מחפשת שינוי גם במישור הגופני וגם במישור המקצועי. וכל הרעיון של הגישה שנקראת יחסים פיזיקליים אומרת שאותן תבניות שקיימות במישור אחד, קיימות גם במישור אחר. זאת אומרת שתהליך של שינוי במישור הגופני, זה תהליך של שינוי במישור המקצועי, זה תהליך של שינוי במישור המשפחתי ומישורים נוספים אחרים. עכשיו, למה זה כל כך קשה לעשות שינוי? כאילו, אם היה כל כך קל לעשות שינוי, אז כולנו היינו עושים שינוי ימינה, שמאלה, שמאלה, ימינה, והם משנים. אז יש בחור נחמד, קוראים לו, ניוטון. וניוטון יש לו 3 חוקים. והחוק הראשון של ניוטון אומר, גוף ימשיך בתנועה כל זמן שלא הופעל עליו כוח חיצוני. וזה אומר שאנחנו נמשיך, בעברית מאוד מאוד פשוטה, להמשיך לעשות מה שאנחנו רגילים, כל זמן שלא יקרה משהו חיצוני. עכשיו, אם אני אקח אתכם להוליווד קצת, לסרטי המדע בדיוני, אז בחזון האפוקליפטי, מה קורה בחזון האפוקליפטי? מטאוריט פוגע בכדור הארץ ומשמיד את כל החיים על פני כדור הארץ. וביחסים פיזיקליים, מה שקורה בטבע קורה גם בחיים שלנו, אותן תבניות משתחזרות. אז תסתכלו על כדור הארץ שסובב את השמש, ועל הירח שסובב את כדור הארץ, ותחשבו מה צריך לעשות בשביל לשנות את המסלול שלו. אני רוצה שהמסלול של כדור הארץ סביב השמש יהיה אחר. מה אני צריך לעשות בשביל זה? כן, מה זה?
כוח משיכה יותר גדול זה נכון, להפעיל עליו כוח זה נכון. מה? להפעיל עליו כוח, אבל תחשבו, השמש זה דבר ענק, מטורף בגודלו. אתה שומע? נכון, מבחינת האדם לא מסוגל, זאת אומרת, אני קופץ כשנייה עושה איזה קונטקסט סוויץ' קטן להגיג פילוסופי שלי ומדבר על האדם. אנחנו, האדם יושב בכדור הארץ ומנסה לחשוב מחשבות על היקום. האם זה ככה, האם זה ככה. תחשבו על אותו דג שיושב באקווריום, או החתול שגר אצלכם בבית ומסיק מסקנות לגבי העולם. איך הוא יכול? הוא נמצא בתוכו, הוא לא נמצא מבחוץ. האדם הרי הוא גרגר על כדור הארץ, וכדור הארץ הוא גרגר ביחס לשמש, שלא לדבר על פלנטות יותר אחרות. מה זה? בדיוק, זאת אומרת שלכאורה האדם לעולם לא יוכל להזיז את כדור הארץ ממסלולו סביב השמש, לא ביקוע גרעיני ולא שום דבר אחר. גדול על האדם. ומהמקום הזה, אז איך עושים שינוי? אז אם נלך למקורות, מתחיל ספר בראשית, ולא, אני לא הולך לעולם התנ"ך, אומר, בראשית ברא אלוהים את השמיים והארץ, או איך זה הולך? ויהי אור. בא משהו מאוד מאוד גדול, ויצר את הדברים. ומהמקום הזה, בשביל שיקרה משהו בחיים שלנו, צריך לבוא משהו מאוד מאוד גדול ולעשות את השינוי. אז זה אפשרות אחת. אבל בגדול שינוי עושים, יש שני סוגים של שינוי שאנחנו מכירים ועליהם מדברים. שינוי אחד אנחנו רואים סביבנו כל הזמן. הייתה לי פה שיחת בוקר לגבי האייפון. אנחנו רואים אייפון 1, אייפון 2, אייפון 3, אייפון 4, אייפון 5. בהמשך יהיה אייפון 7000. מדור לדור אנחנו עושים איזשהו שינוי במכשיר, המכשיר מתקדם, המכשיר מתפתח, המכשיר נהיה יותר גדול. אז זה סוג של שינוי אחד. עקב בצד אגודל, עקב בצד אגודל, עקב בצד אגודל, אנחנו הולכים צעד צעד ומתקדמים למקום שאליו אנחנו רוצים להגיע. זה שינוי אחד, ואני יכול לספר על עצמי, אבל אתם בטח מכירים את זה ממקומות אחרים. נגיד פיזיותרפיה זה דרך לעשות שינוי. כל מי שעבר תאונה או ראה מישהו שעבר תאונה קשה והתחיל תהליך של שיקום, יש שם את הפיזיותרפיסט שלוקח אותו יום אחרי יום, יום אחרי יום, צעד אחרי צעד ועושה לו שיקום. והם עושים פלאים. מי שראה פצועי צה"ל רואה שאותו פיזיותרפיסט עושה ניסים ונפלאות. אנשים שלא הצליחו ללכת מצליחים ללכת, אנשים שלא הצליחו לעמוד מצליחים לעמוד, וזה לוקח הרבה זמן. אבל מה יש לנו כאן? מה? תקווה זה נכון, תקווה תמיד יש. יש מישהו חיצוני. אותו פצוע שנפצע, וכולנו נפשות פצועות, יש פה הרבה סדנאות נפלאות של NLP ודברים אחרים שעוזרות לנו לטפל בפצעים, והן באמת נפלאות, גם לי זה עזר. בא לנו אותו פיזיותרפיסט, ומפעיל את הבן אדם, מפעיל עליו כוח חיצוני, עוזר לו לקום, עוזר לו ללכת, היום הוא עושה צעד אחד, מחר הוא עושה צעד וחצי, מחרתיים יש קצת רגרסיה והוא מצליח רק צעד אחד, וצעד אחרי צעד, בהפעלה של כוח קבוע לאורך זמן, מצליח לבצע את השינוי. זה שינוי אחד. השינוי השני זה השינוי של המפץ הגדול, The Big Bang. יום בהיר אחד ניתן לנו איזושהי תובנה פורצת דרך, בנג. יכול להיות שלחלק מכם זה קרה פה באשרם בסדנאות אחרות, פתאום בום, נפל איזה זה, ויש תהליך של שינוי. אלוהים עשה ויהי אור. תהליכים גדולים של שינויים בהיסטוריה, מי שיכול לתת לי דוגמאות, שינויים פורצי דרך, מהפכה התעשייתית. עוד רעיונות? האביב הערבי, דוגמה מצוינת, אני מאוד אוהב אותה. אבל בואו נסתכל על דברים קצת יותר מהותיים. המהפכות הכי גדולות שקרו לאדם קרו במאה ה-19. דברים שהיום אתם תופסים ככל כך מובנים מאליהם, קרו ביום בהיר אחד. לדוגמה, זה שאתם נכנסים הביתה, מרימים את המתק ויש לכם אור, לא היה. תדברו עם סבתא רבא שלכם לצורך העניין, אם היא עדיין בחיים, ותגיד לכם, לא היה חשמל, לא היה אור, בתחילת המאה ה-19 לא היה.
הדברים הבסיסיים האלה של מים זורמים בבתים וסניטציה ושירותים, אנשים היו יוצאים לבורות בחצר לפני 200 שנה, לא היה. ואלה מהפכות עצומות. עכשיו, תומאס אדיסון, חבר יקר, המציא את הנורה החשמלית, נכון? אבל כמו לרבים וטובים מאיתנו, שיש לנו המצאות נהדרות פורצות דרך, אף אחד לא באמת חיכה לנורה החשמלית. מישהו עמד וציפה לנורה החשמלית? לא, אף אחד לא ציפה לנורה החשמלית. היו יצרני נרות, היו יצרני שמן, היו יצרני, איך זה נקרא, כוסות כאלה שממלאים אותם בשמן, שמים פתיליה, מדליקים ונהיה לנו אור. תעשייה עבדה מצוין, כולם היו מרוצים. אנשים חיו בהרגלים מסוימים, זה מה שהם הכירו, זה מה שהיה להם, זה מה יש, חיים עם זה. ואז בא תומאס אדיסון, ועשה... עשה מה שעשה, הפעיל עשרות סטודנטים, עשה ניסויים מפה עד החדשה, והצליח לייצר את הנורה החשמלית. אבל תחשבו, מה יצריך תומאס אדיסון, מה יצריך, או מה נדרש בשביל להגיע מהמצב של יופי, המצאתי נורה חשמלית, שמחת זקנתי בראש חוצות, למצב שזה נמצא בכל בית בעולם. תחשבו איזה תעשייה הייתה צריכה להתפתח סביב זה. תחנות חשמל, רשתות הולכה, יצרני נורות, חנויות למכור את זה, להפיג את הטונגסטן מאיזה ערים השד יודע איפה כדי לייצר מספיק חומר לייצר את הנורות, זכוכיות, תעשייה שלמה וענקית. זאת אומרת, זה שהייתה לנו איזשהו רגע של הערה, של בום, של פריצת דרך, באתי לאשרם, הלכתי לסדנת יוגה, או NLP או whatever, אמרתי, וואו, הכל טוב ויפה, זה מה שאני רוצה, זה הדבר שחיפשתי כל החיים. לקחתי את הדברים היום בצהריים, עליתי על האוטובוס או לאוטו, נסעתי חזרה לאיפה שאני לא גר, נרשמתי לחוג יוגה, או עשיתי מנוי לחדר כושר, ואחרי שבוע, אחרי חודש, נשאר לי מנוי ולא קרה שום דבר. מה צריך לקרות כדי שאותו שינוי שרציתי, אותו שינוי שרציתם שיקרה, באמת יישאר ויהיה שם, זאת אומרת, ילווה אתכם בשארית החיים שלכם. אז אתם צריכים לעשות במידה מסוימת מה שאדיסון עשה. המון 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 עבודה סביב זה. מה שעושה אותו תרפיסט. אתם צריכים למצוא מישהו שיפעיל עליכם כוח חיצוני כדי לעזור לשינוי להתרחש. וזה במקום של החוק השלישי של ניוטון. החוק השלישי של ניוטון אומר שעל כל כוח שאנחנו מפעילים, מפעל כוח זהה בגודלו והפוך בכיוונו. אני בתקופות שהייתי יותר שמן, אמרו לי, מיקי אתה שמן, אולי תאכל פחות, אולי תעשה ספורט, מה דעתך על דיאטה? הכל בסדר, חברים, הכל בסדר, הכל בשליטה, אני יודע, אני רק אומר את ארוחת פסח הזאתי, ואני אוטוטו מתחיל עוד כריך, ותוקע עוד פסק זמן קשר לפסח. ומהמקום הזה, כל אחד מאיתנו, שבוי בהרגלים שלו, מסתובב סביב אותה שמש, וממשיך לנוע. ממשיך לנוע, ממשיך לנוע, ממשיך לנוע, ממשיך לנוע. אם אתם יושבים ורואים כדורגל ושותים בירה ואוכלים פיצוחים, תמשיך ללכת לקערת הפיצוחים ולאכול משם. אם אתם הולכים למקום עבודה לא טוב לכם ורע לכם, אתם תמשיכו ללכת לשם ותמשיכו ותמשיכו ותמשיכו. למה? כי גוף ממשיך בתנועה כל זמן שלא הופעל עליו כוח חיצוני. כוח לא יכול לבוא מבפנים, אני לא יכול להפעיל כוח על עצמי. אם אני מפעיל כוח על עצמי, סך הכוחות שווה לאפס, אני נשאר במקום. זה כמו שאי אפשר לשים מאוורר על סירת מפרש שייתן לה רוח ותעיף אותה קדימה. הכוחות מתקזזים, אחד מקזז את השני, אנחנו נשארים במקום. אז איך מייצרים את אותו כוח, את אותו מפץ גדול שיעבור ויתחיל את השינוי? לבקש זה קשה. אז תראו, יש שני שלבים. השלב הראשון זה השלב שבו יקרה השינוי, והשלב השני זה איך לגרום לשינוי להישאר. כשאני נמצא בסיטואציה שהיא לא טובה לי, זה יכול להיות מקום עבודה, זה יכול להיות עם הגוף שלי,
זה יכול להיות במערכת יחסים עם בן זוג, עם חבר, לא משנה מה, יש הרבה סיטואציות, הדפוס הוא אותו דפוס. בכל אחד מהמקרים האלה, ביומיום יש תהליכים קטנים שקורים לנו, כל מיני דברים שקורים סביבנו ומשפיעים. ומי שהיה בהרצאה על יחסים מכיר את האנלוגיה של הקפיץ והבלון. כל אחד מהדברים האלה הולך וצובר בפנים קצת כעסים. קצת כעסים, קצת כעסים, קצת כעסים. אני קצת כועס על עצמי שעוד פעם עליתי 100 גרם, ואני קצת כועס על עצמי שעוד פעם אני צריך לקנות מכנסיים חדשים והם לא נסגרים, ואני עוד פעם כועס על הבוס שלי שהוא עוד פעם הקטין אותי בישיבה והביך אותי, וכך הלאה וכך הלאה וכך הלאה, והוא הולך ונפתח בלון ונפתח בלון ונפתח בלון, והוא מייצר בתוכו אנרגיה. האנרגיה הזאת, כשתשתחרר, תוביל לשינוי. וכמו שאמרנו, צריך לנשום, השינוי קורה מעצמו, אז כן, לנשום והשינוי יקרה מעצמו. אבל מה? אותו ירח שמסתובב סביב כדור הארץ, ובאנלוגיה הזאת אנחנו, כל אחד מאיתנו הוא ירח שמסתובב סביב כדור הארץ. כשאני הולך למקום עבודה שלא טוב לי בו, אז הכוח שלי ביחס למקום העבודה הוא נורא נורא קטן. מקום העבודה ברוב המקרים יכול יחסית בקלות להחליף אותי, וככל שמקום העבודה יותר גדול, ככה היכולת שלי להשפיע עליו הוא יותר קטן. כן. טוב, אם יש לך עסק של בן אדם אחד, אז בסדר, אין שם מה לעשות. נכון, אבל זה הרצאה אחרת. עכשיו, במקום הזה, אנחנו הולכים וצוברים כעסים. וצוברים אנרגיה וצוברים אנרגיה וצוברים אנרגיה. עכשיו, כשאני הייתי בן 22, נסעתי לארצות הברית, הולכתי לבקר את המשפחה שלי, את הדודים, והם לקחו אותי בפלורידה לקייפ קנברל. עכשיו, בקייפ קנברל משגרים לחלל את המעבורות. וכל מי שראה את התמונות האלה בחיים, שמעבורת עולה לחלל והיא טסה בקו כזה ישר, תנסו לחשוב מה יש במעבורת הזאת. יש מיכל דלק ענק, שהוא גדול פי כמה מהחללית. יש 2 רקטות תאוצה שמחוברות לאותו מיכל דלק, ואז יש את החללית עצמה. כמו כל טיל שהגיע לירח, 3 שלבים אותו דבר. ומה צריך בשביל להדליק את אותם 2 רקטות בשביל שכל התהליך הזה יתחיל? ניצוץ אחד קטן. פינק. כזה אחד קטן. וברגע שהוא נדלק, כמות האנרגיה שמשתחררת היא כל כך גדולה, פשוט מי שרואה את זה בטלוויזיה זה לא מתקרב למה שרואים את זה במציאות, אבל זה מטורף בעוצמה שלו. אני עמדתי 5 קילומטר משם, אתה מרגיש את החום. זה עולה לשמיים, זה טס. ודרך אגב, כשאני הלכתי וראיתי את זה, אז זה היה רגע מאוד מאוד מפחיד, כי כשאתם רואים את המעברות ממריאות לשמיים בטלוויזיה, אז המצלמה עושה זום על החללית, ונראה כאילו היא עולה ישר למעלה. בפועל, מה שרואים, ויש לי תמונות עוד בפילים מזה, רואים מעבורת שעושה סללום כזה, ויוצאת למעלה. אתה רואה ממש מאבק שלם שעולה ויוצא החוצה. זאת אומרת, כוח המשיכה של כדור הארץ הוא כל כך גדול, שכמות האנרגיה שאני צריך לייצר כדי להשתחרר מכוח המשיכה הזה, היא עצומה. ובשביל לשחרר אותו, ניצוץ אחד קטן, זה כל מה שאני צריך. עכשיו, מה יקרה אם באותה חללית יהיה חצי מכמות הדלק? בדיוק. אם באותה חללית יהיה חצי מכמות הדלק, או רקטה אחת לצורך העניין, יבוא אותו ניצוץ, פינג, והחללית תמריא, יגמר לה הדלק וטרח, היא תתרסק חזרה. עכשיו, איפה זה פוגש אותנו? זה פוגש... עוד מה?
תסבירי. נדבר על זה שנייה, אני כבר נגיע את זה. אם אני לא עונה, תחזירי אותי. מה שקורה זה, הרבה פעמים בחיים פוגש אותנו הניצוץ בשלב מוקדם מדי. בשלב מוקדם מדי שלא נטענו ואין בנו מספיק כוח כדי להשתחרר. זאת אומרת, כמה פעמים אמרתם, פאק את הבוס הזה, לעזאזל מקום העבודה, אין לי כוח יותר לבן זוג הזה, אני מתפטר, אני עוזב אותו. ואז אתם מתחילים לכתוב קורות חיים מחדש, ואחרי יום מתייקים אותם חזרה באיזה פולדר וממשיכים לבוא לעבודה. הולכים מבררים על חדרי כושר, מקבלים הצעות מחיר ולא נרשמים. זה השלב שאנחנו עוד לא בשלים לשינוי. הוא יקרה לפני השינוי עצמו. אבל אתם מכירים אותו, אתם מודעים, אתם שם, כולנו היינו, גם אני. רק בשלב שיצבר בתוכי מספיק כעסים או אנרגיה או כוח לבצע את השינוי, יבוא אותו טריגר קטן, אותו אחד קטנצ'יק שיכול היה לעבור לידי 1000 פעם ולא לעשות את האפקט. 1000 פעם אחרים היה עובר לידי ולא היה עושה את האפקט. למה? כי אני לא הייתי בשל, כי אני לא הייתי מוכן לשינוי. רק כשאני אהיה בשל ומוכן, הניצוץ הזה יבוא והוא יפגע בי וזה יהיה משפט, ותכף נדבר מה הוא יהיה ואיך הוא יהיה ומאיפה הוא יבוא, ורק כשהוא יקרה יהיה הביג בנג, המפץ הגדול. ובשביל שהמפץ הגדול הזה יקרה וימשיך, השלב הבא שאני צריך, זה הדבר הכי חשוב, זה להיקשר לתומך. כי אם אני לא אקשר לתומך, ותכף נדבר למה דווקא תומך, ומה זה תומך, השינוי ילך לאיבוד ואני אתרסק חזרה לכדור הארץ. עכשיו, כל אחד מאיתנו גדל עם תומך. אתם יודעים מי התומך שלנו? ההורים. נכון, ההורים. כשילד גדל, הוא קשור להורים. כמו אותו עץ שנמצא על המדרכה ושמים לו מקל שיתווה לו את הדרך, למה אחרת הוא ילך לאיזשהו מקום שהוא ירצה, ובסופו של דבר הוא ילך והוא יפריע לתנועה ויבואו ויחתכו אותו. בשביל לדעת מה הדרך הנכונה ואיך ללכת בה, ויש דרכים נכונות לעשות שינויים ולהגיע מאלף לבית, צריך לקחת תומך, לפעמים יותר חלש, לפעמים יותר גדול, לפעמים כל אחד והתומך שמתאים לו באותה נקודת זמן, שיתווה לנו את הדרך ויפעיל עלינו כוח קבוע לאורך כל תהליך השינוי. כי אם לא יופעל עלינו כוח קבוע, אנחנו ישר